פרק ט. וידבר אדוני אל משה במדבר סיני בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים בחודש הראשון לאמור, ויעשו בני ישראל את הפסח במועדו ב14 יום בחודש הזה בין הארבעים, תעשו אותו במועדו ככל חוקותיו וככל משפטיו תעשו אותו. וידבר משה אל בני ישראל לעשות הפסח. ויעשו את הפסח בראשון ב14 יום לחודש, בין הארבעים במדבר סיני, ככל אשר ציווה אדוני את משה, כן עשו בני ישראל. ויהיו אנשים אשר היו טמאים לנפש אדם, ולא יכלו לעשות הפסח ביום ההוא. ויקרבו לפני משה ולפני אהרון ביום ההוא, ויאמרו האנשים ההמה אליו, אנחנו טמאים לנפש אדם, למה ניגרע לבלתי הקריב את קורבן אדוני במועדו בתוך בני ישראל? ויאמר עליהם משה, עמדו ואשמע מה יצווה אדוני לכם. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, איש איש כי יהיה טמא לנפש או בדרך רחוקה לכם או לדורותיכם, ועשה פסח לאדוני בחודש השני ב14 יום בין הארבעים יעשו אותו, על מצות ומרורים יאכלוהו, לא ישאירו ממנו עד בוקר, ועצם לא ישברו בו, ככל חוקת הפסח יעשו אותו. והאיש אשר הוא טהור ובדרך לא היה, וחדל לעשות הפסח, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה, כי קורבן אדוני לא יקריב במועדו, חטאו יישא האיש ההוא. וכי יגור אתכם גר, ועשה פסח לאדוני כחוקת הפסח, וכמשפטו כן יעשה, חוקה אחת יהיה לכם, ולגר ולאזרח הארץ.